חגיגת הבחירות נתפסת כחגיגה לדמוקרטיה. החיים אין זו רק אשליה. תחת חליטתה של מדינת ישראל חיים 12.5 מיליון בני אדם, 4.5 מיליון נתונים לשלטון צבאי, מוחלט, מושפעים מאוד מאוד מתפקודה של הממשלה, בהרבה מאוד תחומים כמו מים, מיסים, בינוי, מגורים, ובעצם לא יכולים לבחור בה. כדי להפגיש את בעלי זכות הבחירה עם המציאות בשטחים שבשליטתם, חילקו פעילים הודעות לבוחר בשינוי קל. חילקנו פתקים שנראים כמו פתקים לבוחר, ובהם יש שמות של משפחות מאז שנהרגו בצוק איתן. הקמפיין שלנו בא להעלות לשיח את נושא הכיבוש, יש לנו תחושה שהנושא ירד מסדר היום לטובת נושאים אחרים. על פתקי הבוחר נכתב, משפחה זו נהרגה על ידי צה"ל בביתה בקיץ האחרון. אך גם בחייהם הם לא יכלו להצביע. ישראל שולטת בגדה המערבית וברצועת עזה, ואף על פי כן, לתושבות ולתושבים שם אין זכות הצבעה. 4.5 מיליון פלסטינים חיים תחת כיבוש צבאי, ולהצבעה שלך או שלך בקלפי יש השלכות ישירות על חייהם. מה שאומר, אין כאן דמוקרטיה.